הייתי לפני חצי שנה בכולל, בא יהודי, אומר לי, רבנו, אני חייב להגיד לך משהו. לא מכיר אותו. בחור בשם יניב מסן פרנסיסקו, בארצות הברית. אומר, אני רוצה להגיד לך משהו. אמרתי לו, כן. אומר, אני רוצה ללמוד גמרא. איזה יופי, גמרא. אומר, אתה יודע למה אני רוצה ללמוד גמרא? אמרתי לו, לא. אומר, ראיתי סרטון שלך, בגללו אני רוצה ללמוד גמרא. אמרתי לו, מה? הסתקרנתי, סקרן מאוד. אמרתי לו, איזה סרטון ראית? מעניין אותי. ואז הוא סיפר לי שהוא ראה איזה סרטון ששם אני אמרתי, לא זוכר את השם של הסרטון, אבל הוא, אני אמרתי שמה, שהשם יתברך מחכה גם לשורה שאדם לומד כל יום, שורה של גמרא. אל תגידו תלמיד חכם, לומד דפי, מה השם צריך את הדף שלי, או את השורה שלי, מה השם צריך את המזמור תהילים שלי, יש רבניות, עושות שיעורים. לא, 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 לא. בלי המזמור שלך, בלי השורת גמרא שלך, אין עולם לקדוש ברוך הוא. הסימפוניה לא מושלמת. הוא שמע את זה, אמר לי זה, אני רוצה ללמוד גמרא. אתה יכול להגיד לי איזה גמרא להמליץ לי? לקחתי אותו איתי לספרייה שלנו. מלא גמרות, וזה הוצאתי גמרא מסכת תענית, אמרתי לו, שמע, זאת היא הגמרא שאני למדתי אותך. בתור שחקן כדורגל. פתחתי לו, היא לא קשה, היא סבבה. והבאתי לו גמרא שוטנשטיין זה נקרא. זה גמרא היא בצד ימין או שמאל, איפה שאתה נמצא בדף. בעברית כתוב לך את המילים, הארמית. אתה רוצה להתחיל ללמוד גמרא, אתה לא יודע ארמית, אין לך מה ללמוד. אתה חייב איזה רב שילמד אותך ללמוד את המילים. אז בצד ימין בעברית, עוזר לך. שאלות, מסבירים את התשובות, השאלות, הקושיות, התירוצים. אמרתי לו, קח תלמד. אמרתי לו, תקנה כזאת שתהיה לך איפה שאתה הולך, יהיה לך קל. עכשיו פתאום נפל לי, אמרתי, תקשיב. אם יהיה לך קשה, אני לא יודע אם יש דבר כזה, כי אני לא, אף פעם לא בדקתי זה, אבל אני מאמין, היום בדור שלנו יש איזה בדוק. בדוק. אומר לי, מה? בטוח שביוטיוב או משהו כזה, אם יש לך, כשאתה לומד ואתה נתקע, אתה לא יודע, אני מאמין שיש רבנים שעשו דף היומי והם צילמו את זה או שהם הקליטו. אז אתה יכול ללמוד כאילו עם רב שמסביר לך את הדף. יש, נכון? עכשיו, לא ידעתי אם יש או לא, סתם אמרתי לו את זה. הוא הלך, תודה רבה, וזה הלך. טס חזרה לסן פרנסיסקו. אני אתמול בכולל, רואה את הבחור הזה, עכשיו הוא כבר כמה ימים נמצא אצלנו בכולל, ולא שמתי לב לזה. אני רואה בכולל מישהו יושב עם אוזנייה כזאת לבנה, אתה מכיר את החוטי הזה? פה, באוזן, מולו, כמו על סטנדר, פלאפון, שיעור כאילו, וספר גמרא פתוחה, שוטנשטיין פתוחה, מסכת תענית. עכשיו, לא יודע שזה מסכת תענית, אני רואה גמרא. אני מרחוק, רואה בן אדם, גם עם המסך, רואה מסך וגם, אתה יודע, כאילו חושב, אתה יודע, מסתכל ככה, עכשיו, עם האוזניות. אני מסתכל, אני רואה שזה, אז אני רגע, שזה קמתי. אמרתי לו, מה? אני, מה אתה עושה? אז הוא אומר לי, רגע, הרב, רגע, שנייה, שנייה, רגע, רגע. עצרת זה? הורית זה, אמר לי, הרב, אני לומד. אמרתי לו, מה אתה לומד? אמר לי, הרב, אני לומד את הגמרא. אמרתי לו, מה, אתה באמת לא לומד את הגמרא? אמר לי, בטח, כבר סיימתי פרק שלם. אמרתי לו, מה אתה אומר? הוא אומר, כן, אבל תשמע, הרב, מאוד קשה עם הספר הזה, כאילו שמדברים עברית. אז מה עשיתי? מה שאמרת לי עם הטלפון, יש פה רבנים, עד שהגעתי לרב שהבנתי אותו, לקח לי גם זמן. זאת אומרת, הוא עבר כמה רבנים כדי להגיע לרב שכאילו, הוא מה שנקרא, מתחבר אליו. הוא אומר, רב אחד, ככה דף היומי, וואלה, אני מבין אותו. ואני איתו זורם בדפים, אני קולט שאת הפרק שלמדתי, הדפים שאני כאילו הבנתי, לא הבנתי בכלל. עכשיו, מה אני עושה? אני חוזר על כל הפרק עוד הפעם. עד שאני אלמד את הגמרא הזאת כמו שצריך, הוא אומר. אני אומר, אם חיבקתי אותה, אמרתי אותה, תקשיב, אתה מרגש אותי. תראה מה היכולת של בן אדם, לאן בן אדם יכול להגיע עם רצון. אדם שרוצה באמת. אין כזה דבר, אין כזה חשכות. בי אדוני, היום, את אומרת לעצמך מול המראה. יש כאלה נשים מסכנות שהגרוש שלהם פגע בהם, השפיל אותם, והן חושבות שהן סמרטוט. יש ילדים ששמעו בנערות שלהם, בילדות שלהם, שהם לא יצא מהם כלום או הם לא מוצלחים. אז אני פה להגיד לכם בי אדוני. שפת אמת צועק רבי אדוני. האלוקים נמצא איתך, ואתה יכול הכל. תרימי את עצמך, תרים את עצמך אחי. אתה יכול. אתה יכול להצליח בעסקים, אתה יכול להצליח, אבל מה אתה חייב לעשות? לשאוף. לשאוף, אל תישאר פה למטה.